שקוראים לו, הייתה לנו שנה נהדרת. הייתה לנו שנה נהדרת, הייתה לנו שנה מיוחדת, עכשיו היא כבר נגמרת. תהיה לנו שנה נהדרת, תהיה לנו שנה מיוחדת, עכשיו היא כבר מתחילה. אבל מה עשינו בשנה הקודמת? קיימנו ציורים, קראנו ספרים, וישנו ודיברנו על החיים. דמוקרטים, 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 דמוקרטים. אבל נעשה בשנה הבאה, נאחר לשיעורים, נספר את הרוצים, והכלב שלנו יאכל את הספרים. הכלב, את תאכל את הספרים, תאכל את המורים.